שלום לכל צפות, נל אקספרס אי-אל, אני ארית חומרין. בסרטון היום אני רוצה להראות לכם את המכשירים שרכשתי לחיטוי ועיקור הכלים שאנחנו משתמשות בפדיקור ובמניקור. זה המכשיר האולטרסוניק שהוא לחיטוי הכלים, וזה התנור חימום לעיקור הכלים. אני בהמשך הסרטון, אתם תראו איך עובדים איתם. אז קודם כל אנחנו נתחיל באולטרסוניק. זה בעצם מכשיר שעובד על רטט. אנחנו שמים את המים בפנים ומכניסים את הכלים בכלי הזה, ועל ידי המים והרטט בעצם הלכלוך יוצא מכל הכלים שיהיו בפנים. זה מתקן שמי שרוצה לנקות שעון פשוט משחיל את השעון בחריצים שיש ועושה את אותה פעולה עם שעון. ניתן להכניס פה תכשיטים וכמובן את הכלים שלנו של המניקור. אז לתוך הכלי עצמו יש פה את המקסימום, שבעצם אנחנו ממלאות מים. עד שזה מגיע למקסימום, אנחנו מוסיפות ברבסייד, פקק ברבסייד על הכמות הזאת. יפה. ולתוך הכלי אנחנו שמות בעצם את הכלים שאנחנו רוצות לנקות, לחטא, לעקר בצורה כזאת. שמות את זה בפנים. גם ראשי שיוף אנחנו מכניסות לבפנים. סוגרות ומכניסות לחשמל. אנחנו שמות את זה על 3 דקות. ולוחצות הפעל. ברגע שהפעלנו, זה 3 דקות עובד. אני אנסה לראות אם תצליחו לראות את הרטט שיש. אפשר לשמוע. ואחרי 3 דקות אני אחזור חזרה. זהו, 3 דקות עברו. המכשיר הפסיק את עבודתו. אנחנו מוציאות את הכלים ביחד עם הסלסלה. כרגע אנחנו לוקחות את זה לשטיפה במים זורמים בברז, מחכות לייבוש מלא, ורק אחרי זה מכניסות את זה לתנור עיקור. את הנוזל בתוך המכשיר האולטרסוניק אנחנו לא משאירים, וכל סוף יום עבודה אנחנו בעצם מרוקנות אותו. ניתן אחרי שזה היה בברבסייד להכניס את הכלים שוב לעוד 3 דקות עם מים רגילים נקיים, שהכלים ייצאו יותר נקיים ללא החומר בפנים. אני אראה לכם את תנור העיקור שלנו, תנור חימום. אחרי שהכלים שלנו בעצם עברו חיטוי במכשיר האולטרסוניק, שטפנו אותם במים זורמים והכלים התייבשו לחלוטין, זה הזמן שלהם בעצם להיכנס לעיקור. לתנור העיקור יש שקיות מיוחדות שברגע שמכניסים אותם לתוך התנור הצבע שלהם משתנה, יש נקודה שמשתנה שם. כרגע אין לי אותם, אבל אני אציג בכל זאת איך התנור הזה עובד. יש את הסלסלה שהיא הייתה בתוך התנור, אני שמה את הכלים בתוכה. אם יש ראש שיש לו פלסטיק, אז מוציאים את הפלסטיקים, כי פלסטיק בחימום פשוט ימאס לנו, ומכניסים לבפנים. שוב אני חוזרת, צריך להכניס את זה יחד עם השקיות. כרגע אני מראה לכם איך זה עובד. סוגרות את המכשיר. אנחנו שמות על 180, חלק אומרות 180, חלק 200 מעלות, ומכניסות את זה מבחינת טיימר לשעה. ברגע שהטיימר מסתיים, עברה שעה, הכלים מעוקרים ואפשר להשתמש בהם. את השקיות אנחנו פותחים רק על יד הלקוחה, כל לקוחה יש לה את השקית שלה. אז זהו, תודה שצפיתם, זה הסרטון שהכנתי עבורכן. אם יש לכם עוד שאלות בתחום, אתם מוזמנות לכתוב לי ואני אענה לכם. כל הכישורים למוצרים האלה נמצאים בפוסט עצמו למעלה. מוזמנות לעקוב אחריי גם בדף העסקי בפייסבוק, ביוטיוב ובאינסטגרם. וזהו, נתראה בסרטון הבא.